טוב, שבוע 80. תראו, הדברים נמשכים כי לא עושים מה שצריך. אם לא עושים מה שצריך, זה היה יותר קצר. אנחנו התגבשנו פה לקהילה גדולה, למשפחה, שמבינה מה חשוב, מה פחות חשוב ומה לא חשוב. ו-80 שבועות זה מספיק זמן בשביל כל הפוליטיקאים וכל אנשי הביטחון ומנהיגי הצבא והמנהיגים של הציבור, כולל המנהיגות הדתית, להבין איפה הם תקועים ומה חסר להם בשביל להתקדם ומה חסר להם בשביל לתקן את המצב במדינה. כי זה שבמשך 80 שבועות עומד פה ציבור שמשקף את האי עשייה של החמש שנים האחרונות, את העובדה שלא מביאים את הדר ואורון, וזה אפשרי וזה קל, צריך להבין מה לעשות וצריך לרצות וצריך להביא אותם. זה שהמצב הוא ממשיך להיות כזה, זה מראה על קנקול מהותי. והחלוקה והפלגנות, כמו שציינו פה, זה ממהות העניין. לפני כמעט חמש שנים פנו אליי אחרי הבחירות של 2015. פנו אליי ושאלו אותי מה הדר היה בוחר. וכתבתי על זה מאמר בעיתון, זה היה המאמר הראשון שכתבתי בעיתון, על מה אני אכתוב, מה הדר בוחר, איך אני יודע מה הדר בוחר. ואם אתם זוכרים את הבחירות של 2015, הבחירות של 2015 נגמרו והיו שני מנדטים של קולות החיילים. בסדר? מנדט אחד הלך לליכוד ומנדט אחד הלך למרץ. זה המצב. בסדר? זה מה שהדר היה בוחר, זה מה שצריך לבחור. הלוחמים הם לוחמים ביחד, הם יוצאים לקרב ביחד ומחזירים אותם ביחד. והחוסר היכולת של המנהיגות להביא לכך שיביאו את הדר ואורון בחזרה משדה הקרב, זה מראה על פלגנות, זה מראה על חוסר היכולת שלהם לעשות כל דבר אחר שצריך לעשות. ואתם רואים איך אחרי חמש שנים אנחנו נמצאים בתוך תמונה מאוד מאוד בעייתית, כשהחמאס יורש את הרקטות אז ראש הממשלה בורח לתוך איזה מקלט, שזה ניצחון לחמאס, וכן נגיש את הלחי השנייה, לא נגיש את הלחי השנייה, מה שצריך לעשות כדי להחזיר את הרתעה לצהל וכדי לחזק את הנכונות של החיילים המתגייסים להצטרף לחילות הקרביים וכדי להתחיל לפתור את הבעיות של המדינה, זה להביא את החיילים הביתה. אחרי זה תבוא האחדות ואחרי זה יבוא הכל. אם אנחנו לא נעשה, הדברים אחרים לא יבואו. וזה כל המנהיגות צריכה להבין, בנימין נתניהו צריך להבין את זה, גנץ צריך להבין את זה, כל המנהיגות שעכשיו רוצה להנהיג את המדינה צריכה להבין את זה. וכל זמן שלא עושים את זה, אנחנו ממשיכים באותו נתיב של פלגנות, ואותו נתיב של אימפוטנציה, ובאותו נתיב שהאויב שלנו מנצח. הוא מנצח כי התודעה שלנו נחלשת. ואתם ואנחנו מבטאים פה בדיוק את הדבר ההפוך. ולכן לא צריך להתפלא, צריך להצטער, צריך לדפוק את הראש בקיר, צריך לעשות דברים, לא צריך להתפלא שפתאום מישהו מחזיר מחבל מובהק שנהרג ומחזיר את גופתו לעזה בלי לדרוש את החיילים. על מה אנחנו מתפלאים? לא עומדים בשום ערך אחר, אז גם שכחו את הערך הזה. אנחנו חייבים לשנות את המצב הזה באופן מהותי, ואנחנו מתחילים פה בחטא שחור איתכם, ואנחנו נשתדל מאוד שהזמן יתקצר, אבל אנחנו נעמוד פה כמה שצריך. אז שבת שלום, מוצאי שבת. אתם יודעים שלכל שבת יש מוצאי שבת. במוצאי שבת בפגוש להתראות אתם תפגשו את לאה. מרגלית, אני גם אני רוצה רגע להודות את זה, בנות שירות לאומי מסדרות, שבאת עמים, כל הכבוד, שבוע כל שבוע, זה יחזק אותנו. Oh,
תודה לכל אלה שהגיעו, נסיעה טובה ובטוחה לכולם, שבת שלום, ואולי לא נתראה שבוע הבא, נתפלל.